המקום, על דעת הקהל, רחבנו סופה וגם סער. בוטחים, אל תשלח ידך אל הנער. ובישיבה של מעלה ובישיבה של מטה, עוד זה מדבר וזה בא. הלילה ההוא ייקחהו האופל, הלילה הוא בא. ובישיבה של מעלה ובישיבה של מטה, עוד זה מדבר וזה בא. הלילה הוא ייקחהו האופל, הלילה הוא בא. למודים ושבעים יודעים את השעה, שעטו הרעלים יובלים, חיילים לבנון וסריון וכל שובר ארזים. הוא היה מאוד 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 מוכשר, אבל מאוד מאוד לא בטוח בעצמו. הוא לא האמין בעצמו, למרות שהוא היה באמת בלימודים. דוד דרורי אמר לי, אחר כך שהוא נתן לי את המחברת שלו, הוא אמר לי, זה היה התלמיד הכי טוב שהיה לי. מה אני אגיד לך? ידיים. כן, גם היו לו ידיים מעולות. הוא הלך לצבא מאוד לא בטוח בעצמו, מאוד רגיש, ופתאום הוא ראה שהוא בעצם הבין שביכולות שלו, והוא היה טוב, והעריכו אותו, ומאוד התייחסו אליו בהערכה. בנה אותו, הוא הרגיש פתאום ביטחון, והאמין בעצמו ביכולות שלו. כשהילדים נמים, זה לא תמיד שהם רוצים לישון, הם לא רוצים לדעת. כשהאצבעות עוברות בתוך שערותייך חרקות, הן רק רוצות לדעת. הייתי פעם ילד השדה, אף פעם לא בוכה ורוצה הכל לשכוח. לראות את העשב שגדל, איך נחל מתפתח, ובתוך חלום לשכוח. כשהמחשבות עוברות בתחנות הראש מבלי לצפות, כמו מתוך חדר רע, זרם של מילים סתומות שוטף את הגבולות בין כן ולא. אני רועד מפחד. הייתי פעם ילד השדה, אף פעם לא בוכה ורוצה הכל לשכוח. לראות את העשב שגדל, איך נחל מתפתח. שאלתי אותו באמת למה הוא לא רוצה, אז הוא אמר, בואי אני אגיד לך, לא מתים שם. אז אני אומרת לו, זה גם כן שיקול. אז הוא אומר, לא, בשבילי זה לא שיקול. ואיך הוא הרגיש ביום שקראו להם למלחמה? הוא היה מאוד לא סבלני, שהוא שמע שהולכים וקוראים לזה וקוראים לזה וקוראים לזה. הוא אומר, למה לי לא קוראים? למה לי לא קוראים? ואחר כך בשבת באו, היו תורנויות על יד הטלפונים, כי הרי לא היו טלפונים בבתים. אז באה מישהי, הייתה הנה, ובאה להגיד לי שקראו לו.
נו. אבל הבגדים היו בקומונה, אז רציתי להביא את הבגדים וזה. הוא אומר לי, מה את מתעצבנת? ואת מתרגשת, מה קורה? אני הייתי ככל קראתי בידיים. טוב, וזהו, ואחר כך היה איזה טרמפ, נסע לזה. אור ליום שני, 7 ביוני, הם חצו את הגבול דרך מרג' עיון. ביום שלישי בצהריים נתקבלה הפקודה, לכבוש את העיירה ג'זין. העיירה נכבשת בצורה קלה מהמצופה. הכוח ממשיך לנוע בטור במעלה הרכס. רביב נוהג בטנק השני. לפתע נתקלים במערב של טנקים סורים. ממשיכים לנוע תוך ירי בלתי פוסק. 200 מטר לפני הרכס, הטנק המוביל של המ"פ, צור, נתקע. צור עובר לטנק של רביב. בעיכול האחרון, פגס פוגע בטנק, צור מאור ויוסי קוברינסקי נפגעים. רביב מבצע חילוץ עצמי של הטנק עד שנתקל בטרסה. כאן הוא יוצא, וביחד עם ישי גדסי מחלצים את צור מהטנק. בעודו בחוץ נוחתת על הגבעה מכת אש. רביב נפגע. זה מדבר וזה בא